One, two, three, and. הבאים לתוכניתנו הקבועה, פרשת השבוע עם חברים. והפעם אנחנו ממש לפני סיומו של החומש השני, חומש שמות, בפרשת כי תישא. פרשה זו ידועה בעצם בשמה פרשת עגל הזהב. בפסוק הראשון לאחר מעמד הר סיני בפרשת יתרו נאמר, ויאמר אדוני אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי אתכם. לא תעשון איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב, לא תעשון לכם. כלומר, חולשתו שבן האנוש ידועה מקדמת דנה. ואפילו אם ראית מכות מצרים, ואפילו אם ראית קריאת ים סוף, ואף אם היית נוכח במעמד הר סיני, אין ערובה לכך שתהיה מאמין בכוחו ובהשגחתו של הקדוש ברוך הוא, ולא תלך אחרי העבודה הזרה. כי מהות האמונה היא דבר פנימי, ארטילאי, שאין בו ממשות, אין בו גשמיות, אלא הפנמת הביטוי, דע מה למעלה ממך. ויוד ג' העיקרים שמהותם היא, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה, כלומר ידיעת השם. ידיעת השם אינה רק התמצאות בתורה, כי אם הפנמה את אשר ידוע והגשמתה ביום יום. אפילו נאמר, גן ואפו מחתרת רחמן הקריה, לאמור, אפילו הגנב במחתרת לעתים נושא תפילה לבורא עולם שיסייע בידו גם להגשים את זממו. מוכר הסיפור שמשטרה הצליחה ללכות גנב בזכות טביעת האצבעות שהותירה למזוזה. האדם זקוק לממשות מוחשית, והתביעה להאמין בכוח המופשט היא בלתי אפשרית, במיוחד לעם העבדים אשר היה תחת השפעת מצרים, שעבדו סוגים שונים של אלוהים, אלוהים מאוד מוחשים, כמו שה, יאור, עגל, אשר סימלו את הפריון. תמונות וצלמים מוחשיים הינם נחלת דתות שונות ורבות. דמותו של הצלוב, דמותה של מריה, דמותו של בודה, ועוד, ועוד. ובני ישראל לא יכלו לשאת את התמהמהותו של משה, לכן יצרו לעצמם עגל זהב. ולאחר חזתו של אהרון על העגל, אלה אלוהיך ישראל, אשר הוציאוך מארץ מצרים, וישב העם לאכול, ושתו ויקומו לצחק. היינו פורקן יצרי שהוביל לגילוי עריות. משה יורד עם שני לוחות הברית הכתובות באצבע אלוהים, וכשרואה את חטא העגל, הוא משליך אותה מידיו, שובר את הלוחות, ובכך יוצר אף שבר בין העם לבין אלוהיו. הפרשה הזו עוסקת גם במלחמת אחים, המתרחשת בקרב העם היהודי, המלחמה הראשונה, מלחמה הגובה 3,000 קורבנות בשל חטא העגל. מנהיג המלחמה הוא כמובן משה, אשר קורא קריאה עוברת מקצה המחנה ועד קצהו. מי לאדוני אליי? אותה מטבע לשון אשר בה משתמש מתתיהו, הכהן, אבי המכבים, כאשר רתם את העם למלחמה אומרת ביוונים, על מנת לטהר את בית המקדש. משה אף שורף את העגל, תוכן אותו הדק, מפזר עליו מים ומשקה בהם את ישראל. אקט שנועד לבזות את העגל, שיראו לאיזה שפלות הגיע אלילם. כל פרשות המדבר הן דרך ההתעצבות של שבטי עבדים יהודים הנודדים במדבר, עד להיותם אומה בעלת דת, אמונה וייעוד. אבל היא שורה בלתי פוסקת של התנגשויות בין העם לאדוני. אבל בחטא העגל מגיע המשבר לשיאו. כוחות האופל וההשתוללות רוחשים בקרב העם, עולים על גדותם. ומנגד,
אנו מגלים את דמותו של משה רבינו בשיא גדולתו, אשר נלחם עם האלוהים למען ישראל ואף מנצח. בתחילה, משה פונה לקדוש ברוך הוא בדברי כיבושין, באומרו, למה יאמרו מצרים ברעה הוציאם להרוג אותם בערים? ואף מזכיר לו את שבועתו לאברהם ויצחק, וכל הארץ הזאת אתן לזרעכם לנחלת עולם. ואף הוא מציב אולטימטום לאלוהים, אולטימטום לאלוהים, ואומרו, אם לא תישא, היינו, אם לא תסלח לאבון העם הזה, מכני מספרך אשר כתבת, והאלוהים מתרצה. כפי שנאמר, צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. הוא פוקד על משה, פסול לך אבנים כראשונים, ואתן לך את תוכנם כבראשונה. ואז משה מגיב בפסוק על מותי הנאמר בתפילת סליחות ביום הכיפורים. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. הפעם משה הוא שכותב את דברי האלוהים, לעומת הפעם הקודמת אשר נכתבו בידי הגבורה. לוחות אלו, השבורים, השתמרו בארון הברית. ותורת ישראל היא תורה שנכתבה בידי אדם. אותה אנו לומדים עד היום. זוהי התורה שציווה לנו משה, מורשה, קהילת יעקב. מכאן נלמד את חשיבותה של התורה שבעל פה. שאין תורה שבכתב, היינו לוחות ראשונים, מתקיימת ללא תורה שבעל פה. לאמור, הלוחות האחרונים. בטעות! ציורי לוחות הברית המצויים בבתי הכנסת הם כעין מלבנים, אשר חלקם העליון נראה כקשתות. בשעה שתיאור הלוחות הינם שני מרובעים השווים בגודלם, שישה טפחים אורכו של כל לוח וכן גם רוחבו, כלומר 48 סנטימטר. ועוביו של הלוח כשלושה טפחים, היינו 24 סנטימטר. הלוחות שווים בגודלם. ללמדנו שתורת האלוהים בשמיים ובארץ היא, בגשמיות וברוחניות. שני לוחות הברית אף נקראים לוחות העדות, לאמור תורת אמת היא, כפי שנאמר על פי שני עדים יקום דבר. על הלוחות נאמר כי הם כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים. רש"י מפרש, כי הכתב היה חרוט עד הסוף, עד שהגיע לעבר השני, והיה נדמה כי הם כתובים משני עבריה. אחרים גורסים, שמכל מקום ומכל זווית ראייה, אתה רואה את אותם דיברות בדיוק, אשר אינם אמת, מוחלטת, תמיד ולעולם. לאמור, בתורת האלוהים אין שינוי, ומתקיימת היא תמיד, ללא הפסק. לאחר שמצליח משה לפייס את האלוהים, לבל ישמיד את העם בשל חטאיהם הנורא, הוא מבקש לראות את פני השכינה. הראני נא כבודך, מבקש משה. לבקשה זו עונה האלוהים. והיה בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי כפיי עליך עד עוברי, והסירותי את כפיי, וראית את אחוריי, ופניי, לא יראו. כלומר, ברגע שתהיה בקרבתי ממש, ותעלה לפסגה הרוחנית הגבוהה ביותר, תבין כי מהותי אינה ניתנת לתפיסה חושית, אנושית, אלא רעיונית בלבד. ואז תדע מהי מהותי לאמור. האלוהות היא אינה ישות חיצונית, בדומה לעגל הזהב וכן הלאה, אלא היא מרחב פנימי, מופשט, הנוצר בנפש האדם. לכן בן אנוש לא יוכל לראותו ראייה פיזית, שהרי אין לו גוף ואינו דמות הגוף. גדול הנביאים, משה. כמוהו כגדול המאמינים, אברהם אבינו. שניהם היו בעלי יכולת לראות את פני השכינה ולהמשיך בשגרת יומם ללא בלבול. על משה נאמר, וידבר אדוני אל משה פנים אל פנים, כדבר איש אל רעהו. אכן, לא קם בישראל כמשה, לא קם בישראל כמשה עוד נביא ומביט אל תחום.
תמונתו. צר היה כל כך, הייתי אז מוכרח לפרוס כנפיים ולעוף אל מקום שבו אולי כמו הר נבו רואים רחוק, רואים שקוף. בן אדם כעת שתול על מים, שורש מבקש. בן אדם כסנה מול השמיים, בו בוערת אש, אש, אש. אז דרכי עבדה, חיי היוחידה, צמא כמו הלך במדבר אל מילת אמת שכוח בא לתת לשאת פנים אל המחר. בן אדם כעת שתול על מים, שורש מבקש. בן אדם כסנה מול השמיים, כל כך הייתי אז מוכרח לפרוס כנפיים ולעוף אל מקום שבו אולי כמו הר נבו רואים רחוק, רואים שקוף. חברות וחברים, גבירותיי ורבותיי, הגענו לסיומה של פרשה זו. אנחנו נתראה בשבוע הבא בשתי פרשיות מחוברות, ויקהל, פיקודי, ובזאת נחתום את חומש שמות. ועד אז, אנחנו נודה לך, ארנון. תודה רבה. ארנון פרידמן. אנחנו מודים לך בכל יום, אהובתנו, רחל בגלר, מפיקתנו, וכמובן לכם. ועד אז, נתראה בשבוע הבא. שבוע של בריאות, שמחה ואושר עד בלי די.